ארוחת בוקר במלון ברייקיוויק. בחדר הסתלבטנו שבטח נקבל רק קפה וקרואסנים קטנים ולא יהיה שום דבר, מכיוון שהמחירים כאן כל כך גבוהים, הכל כאן כל כך יקר, אז חשבנו שלא יהיה כלום. אבל הנה, ארוחת בוקר, נראית סופר טעימה. מאוד נחמד כאן, נורא יפה. בינתיים אנחנו ראשונות, כי אלי קמה ב-4 בבוקר, תמר קמה קצת אחריה, וכאן עמדות הקפה, תה. מיץ. יוגורט, פנקייק, וואו, נהדר.